אז אמיר משכונת התקווה? עדיין? עדיין, תמיד, מה זה? למה בעצם בחרת ללכת למוסיקה האתנית ולא למשל לאופרה? בבקשה. אתה יודע מה? אני מאוד אוהבת מוזיקה קלאסית. אני שומעת בבית מוזיקת לילה זהירה של מוצרט, וידעתי שישאל אותי, אז אני הכנתי הפתעה בשבילך. אני לא מאמין. כן? אתה רואה? באמת שאני לא מאמין. אתה לא מאמין, אני יודעת. נו. אז אני קודם כל רוצה לספר, בעצם כולם כאן יודעים, שפעם השתתפתי בחידון מוזיקלי. של כל ישראל? נכון, יצחק שמעוני היה, והשרתי מוצרט ושוברט. אתה רוצה שאני אנסה משהו? נראה לך? את מפתיעה אותי טוטלית, אני מוכרח לומר. אז ככה, של מוצרט? בסדר אותך? לא, הרי אני עובדתי אותך לא במקרה, אולי לפני שאת עושה את זה, יש איתנו עוד אורחת אחת, והיא נטשה פטרינסקי, זה אמרתי נכון את השם, והיא יחסית עולה חדשה, עשתה כל 2.5 בארץ, עלתה לארץ. אני אספר את זה במשפט רק, היא בחורה, היא ילידת וינה, אנחנו נברר בכלל אם היא יהודיה או לא יהודיה, זה גם כן נתון חצי בספק, שלפני 2.5, כעורכת דין, החליטה לעלות לארץ, ולהיות בארץ זמרת אופרה. כל הכבוד. במקום המקצוע שלה. החלפתי את השניצל הוינאי בחומוס של שכונת התקווה, פחות או יותר. מתוך רצון, מתוך בחירה. אז עכשיו מתברר לנו באופן לגמרי מקרי שאופרה חזה, בכלל יש לה נטיות למוזיקה. תראה, אני גדלתי על ג'חנו באופן כללי, אבל אפשר לנסות? בבקשה. זה בסדר איתה? קום ליבר מיון מחן, דיבוי מבידר גרון, און לס מירנדם בחה, די קליינן פייל שן גרון, ומושטש דיך זוגן... זו שפת האם שלה. זו שפת האם שלה. מה זאת אומרת? כל הכבוד. שרנו בכיתות נמוכות בבתי הספר, יורה יקר אשכן, ערבי שדה. רוסקר, אתה זמר? שרנו את זה ככה, והם אומרים שזה שיר ישראלי טיפוסי. רגע, רגע, אתה בעצם הופעת כבר על במה עם בועז שרעבי, נכון? נכון. אני אוהב לשיר את השירים שלו. ושרת ממש, עלית בסולמות יחד איתו? שתרצה, במשאלה אני מטפס איתו עד לאן שהוא מגיע. תן לי דוגמה אחת של מה שאתה יודע לעשות בשירה. מה שתרצה, זה ששירה. תן קטע, קצרצר, בשביל שנדע שיש כל הזמיר משכונת התקווה, הוא לא יחיד, יש כל זמיר מקריית שמונה גם. היי, יאללה, טוב. רוצה שאני אעזור לך בבחירת שיר? בוא נעשה את אלי אלי. את אלי? אלי. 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 שלא ייגמר. זה גבוה לך? אני אעשה את הרגבה. טוב, בסדר. רוסקר, תנסה רגע, אנחנו ניתן לו להתחמם. אלי, שלא ייגמר לעולם. עכשיו מתברר שלליכוד יש בעיה באמת. מאיר שטרית, אנחנו ידענו, יודע לשיר. עכשיו מסתבר שגם במפלגה, בתנועה של דוד לוי יש זמרים, ואולי יותר מזה. אבל עכשיו אנחנו רוצים אופרה לשמוע אותך שרה על באמת. ונדמה לי, אחד משני השירים שעשו אותך בהצלחה האדירה הזאת בחוץ לארץ, זמרת השנה בגרמניה, באמריקה, ואיפה לא בעצם. אחד מהשניים היה אם ננעלו. נכון. שירו של רבי שלום שבזי. וזה מה שאנחנו רוצים לשמוע. בבקשה, בשמחה. Evening.